מי הוא חבר הכנסת? עליו נאמר כבר לפני כמה שנים שהוא בושה וחרפה לדמוקרטיה הישראלית. ומה עשתה חבר הכנסת הזה אתמול שגרם לנו להיזכר בתואר הזה שהוצמד לו אז מפיו של אישיות בחירה? התשובות עוד מעט, אבל קודם, הניצחון תלוי בנו. משפט יפה, נכון? אבי גבאי ומפלגת העבודה הפכו את המשפט הזה לסיסמת הקמפיין שהושק לפני כמה ימים, ומטרתו גיוס מתפקדים ותרומות למפלגה, הניצחון תלוי בנו. גם רצף תאונות הדרכים האלקטורליות שפוקד השבוע את מפלגת העבודה והמחנה הציוני תלוי בהם, אבל ממש לא בטוח שמדובר כאן בדרך לניצחון כלשהו, אולי ההפך. When all of you, brothers and sisters, ultra-orthodox or orthodox, conservative or reform, affiliated or unaffiliated, Christian or not Christian, you are all our brothers and sisters. That's why the Kotel belongs to all of us equally. נוצרים או לא נוצרים, הכותל שייך לכולנו באופן שווה? נוצרים בכותל? אחרי שסיים להגדיר מחדש את גבולות היהדות, התפנה אבי גבאי להודות באמצעות דובריו שמפלגת העבודה היא זאת שעומדת מאחורי קמפיין האינטרנט נגד יושב ראש תנועת יש עתיד יאיר לפיד, אלא שבחדשות 2, שם נחשף הסיפור הזה, גילו שאותו גבאי שכעת מודה נשמע כמה ימים קודם לכן קצת אחרת. שמת כסף על קמפיין נגד יאיר לפיד? אנחנו לא מתעסקים בדברים, אנחנו מתעסקים בלהחליף את השלטון במדינת ישראל. אני נמצא במסע הזה שכל ייעודו להחליף את השלטון במדינת ישראל. אז הוא מבלף? אני לא יודע מה הוא אומר, תשמע, הוא אומר את מה שהוא רוצה, הוא מבלף, בוודאי שהוא מבלף. הוא גם לא אמר מה השקרים, הוא לא אמר שום דבר, בוא. שאלה, שמתם איזשהו תקציב כדי להשחיר את פניו של יושב ראש יש עתיד, זו השאלה. אנחנו לא עוסקים בזה, אנחנו עוסקים בלהחליף את השלטון. הוא צריך שיפנה לליאור שטיין, הבעיה שלו זה ליאור שטיין, זה לא אנחנו. הבעיה של לפיד זה ליאור שליין. ואם כבר שליין, גבאי ובעיות, אז הנה עוד משהו שהיה השבוע. החוק ממגדר אותנו. כשהחוק נותן חופשת לידה באופן בלעדי לאישה, הוא מושיב אותה בבית באופן בלעדי עם התינוק תינוקת למשך 4 חודשים, 3.5 חודשים. הוא גורם לזה שאצלה בגוף נוצרים ההורמונים ההוריים האלה, שגורמים לנו לרצות או להיות מוכנות ומוכנים להקריב את מה שצריך להקריב בשביל לטפל בתינוק תינוקת. זה דבר שנוצר בגוף אצל גברים בדיוק באותה מידה כמו אצל נשים, אילו הם היו נמצאים בבית הזמן הזה. זאת אומרת, החוק מייצר באופן ביולוגי אמהות ואבות. החוק וההורמונים. ואיזה הורמון אחראי לסדרת הציוצים שנפקע הבוקר חברת הכנסת מרב מיכאלי? הורמון הפריימריז, אולי הורמון שנאת החרדים, אולי שני ההורמונים האלה גם יחד. תראו את התמונות המחרידות האלה שקיבלתי הבוקר. חייל צה"ל נגרר מעולף אחרי שחרדים בשכונת גאולה עשו בו לינץ'. בחברה החרדית קוראים היום למאה שערים מאה רשעים, מקום של טרור. וההנהגה החרדית שותקת. ליצמן, סגן שר הבריאות, שותק. הממשלה שותקת. בניקוי חרדים וערבים מצבנו מצוין. נתניהו. אני מגישה שאילתה דחופה לשר ארדן לדעת מה עושה המשטרה כדי שדמם של אזרחים לא יהיה הפקר ברחוב. בואו נראה מה יהיה לו לענות. התמונות המחרידות האלה שקיבלה מיכאלי רק הבוקר הן תמונות של אירוע שהתרחש לפני שנה וחצי בשכונת גאולה בירושלים. שנה וחצי. זה אירוע במהלכו הותקף בלש משטרה לבוש במדי חייל שנכנס כפיתיון לאזור בו מתגוררים חרדים קיצונים והותקף שם. כאמור, אירוע מלפני שנה וחצי. התוקפים נתפסו, החרדים הוקיעו, אבל מיכאלי כנראה ברוח חוק הגיוס החדש ההולך ומתגבש בימים האלה, אולי גם קצת הורמונים, לא מפספסת הזדמנות למחזר אותו כדי להסיט נגד את החברה החרדית כולה. גם אחרי שהובהר לה היום שמדובר בסרטון ישן, מיכאלי לא טרחה להוריד אותו וצייצה וציינה בתגובה שבבדיקה שהיא ערכה טרם הפרסום לא נמצא שמדובר בסרטון ישן. אין להפחית מחומרת התופעה. חבל שערוץ 20 מתרכז בניסיונות השתקה במקום בהגנה על חיילי צה"ל. אבל הבטחנו לכם רצף של תאונות דרכים אלקטורליות בדרך לניצחון, אז הנה אתמול, בזמן ש-15 משפחות של יהודים מפונות מהבתים שלהם והבתים נהרסים, מצייץ חבר הכנסת יואל חסון, יושב ראש סיעת המחנה הציוני בכנסת, את הדברים הבאים. היסטוריה מולנו והסמוטריצ'ים עסוקים בנתיב האבות. תתקדמו, אומר חסון.
איזה מידה של חוסר רגישות ורשעות צריך לכתוב דברים כאלה בזמן שהמשפחות מאבדות את בתיהן? חשבנו מה לומר שעוד לא נאמר על יואל חסון, אבל אז נזכרנו שכבר לפני כמה שנים היה יושב ראש כנסת, שהיום הוא נשיא המדינה, שהגדיר את חסון בצורה שהייתה טובה אז, וכנראה טובה גם היום. השרה אורית נוקד לעלות לבמת הכנסת. תחל שלך, תעשה מה שאתה רוצה. בושה וחרפה לדמוקרטיה הישראלית, ותודה ליושב ראש הכנסת דאז והנשיא היום שעזר לנו למצוא את המילים המתאימות ליואל חסון. אבי גבאי, מרב מיכאלי ויואל חסון, שבוע אחד בחיי מפלגה, ואיזה מזל שהם זוכרים שהניצחון תלוי בהם.